שלום, אני שמח להשתתף במיזם הזה של אנשים ומחשבים. אני רוצה לדבר היום על שלושה נושאים. אחד זה החזון הטכנולוגי החדש של רשות שוק ההון. השני זה טכנולוגיה וענף הביטוח. והנושא השלישי והמרכזי להיום, אינשורטק. אז ראשית לגבי החזון הטכנולוגי של רשות שוק ההון, היום אנחנו כותבים אותו מחדש. 3.5 שנים עברו מאז שרשות שוק ההון קיבלה מעמד של רשות עצמאית בחוק. מאותה אגף במשרד האוצר הפכה לארגון שעומד בפני עצמו. רק בשנה האחרונה, חצי שנה מאז שהתחלתי לעמוד בראש הארגון הזה, התחלנו בתהליך מימוש העצמאות הזאת בתחום ה-IT. מיניתי מנהל מערכות מידע מוחשב ומנוסה במערכות ארגוניות רבות משתתפים וחדשניות. התחלנו למלא את השורות בפונקציות רלוונטיות בתחום ניהול וניתוח מערכות מידע, ניהול פרויקטים, סייבר, ענן ועוד. הקמנו מערך פיתוח חדש, ואנחנו עוד בתהליך בנייה של קדמת הטכנולוגיה, ומחפשים מנהלים, יועצים בתחומי בלוקצ'יין, ענן, ביג טק ועוד. בנינו אסטרטגיה חדשה לתחום ה-IT, שכוללת בין היתר התנתקות ממערכות האוצר, ובניית מערכות שלנו. חלק מהדברים האלה קרו, וחלק עדיין לפנינו. התחלנו בהקמתה של פלטפורמה טכנולוגית חדשה לרשות שוק ההון, מבוססת ענן. זה פרויקט של פעם ב-50 שנה. הוא הופך להיות מערך הליבה, המערכת החדשה הזאת תהפוך למערכת הליבה בדיווח ופיקוח של רשות שוק ההון, כולל מערכות BI, ממשקי אנליזה ובקרה וכן הלאה. התחלנו בפרויקט שאפתני של מערכת טכנולוגית שתהיה מהמתקדמות בעולם, ואולי הראשונה בעולם מבוססת בלוקצ'יין לתחום הפנסיה והחיסכון ארוך הטווח. יוזמה טכנולוגית ועסקית שעומדת לשנות כליל לתחום הפנסיה בישראל. להפוך אותו לעולם נגיש, שקוף, בעל נתונים זמינים בזמן אמת, דיגיטלי והכי חשוב, תחרותי יותר מאי פעם. זאת תהיה רעידת אדמה בתחום הפנסיה לעומת מה שאנחנו מכירים היום. מבחינת היכולת של גופים שונים להתחרות, מבחינת טיוב הנתונים ומבחינת הזמינות של הנתונים לציבור. את היעדים העסקיים שלנו כרגולטור נשיג בין היתר בזכות שינוי טכנולוגי שנגזר מממשקים שכבר הוקמו בין הגופים בתעשייה על ידי רשות שוק ההון על פני השנים האחרונות. אני עובר לנושא של טכנולוגי וענף הביטוח, שהנושא האחרון היה פתיח שלו. אנחנו מצפים לקפיצת מדרגה משמעותית בכל הקשור לטכנולוגיה בענף הביטוח. הדיגיטל כבר פה, ואנחנו צופים שהוא יגדל ויתרחב גם לתוך המובייל, שגם הוא כבר כאן, אבל יצמח בקצב דרמטי כשהמערכות יהפכו אג'יליות יותר. אני צופה זניחת מערכות הליבה וכניסה למערכות שמתממשקות טוב יותר לדיגיטל ומובייל. אנחנו כבר היום מאפשרים פעילות כמעט מלאה בענן, ואנחנו צופים שהדבר הזה ישדרג את המערכות הקיימות, ואנחנו עובדים עם גורמים מובילים בעולם כדי להרחיב את פעילות הענן. דאטה הולכת להיות כמובן גורם משמעותי, זה תמיד נתונים, זה תמיד דבר משמעותי בעולם הביטוח, והיום היכולת שלנו להשתמש בנתונים, לחקור נתונים, אין ספק שהדבר הזה הופך לשנות את הפוליסות, את הדרך שבה ענף מתנהל וכן הלאה. ביג דאטה בעניין הזה ישחק תפקיד מאוד חשוב. גם אנחנו ברשות מקדמים מאגרי מידע בתחום הונאות, בתחום תביעות רכב, בתחום תביעות סיעוד וכולי, חלק מהמאגרים הקיימים וחלק שאנחנו מקימים ומשדרגים בצורה מאוד משמעותית. כל הנושא של ביטוח על בסיס פרמטרים כאלה ואחרים של תפקוד של מידע, הדבר הזה הופך להיות רווח יותר, שימוש בחיישנים, שימוש בגורמים שונים שיכולים לשנות את הביטוח שאנחנו מכירים היום לביטוח שונה בתכלית. עולם הסייבר כמובן, גם פה אנחנו צופים שהענף יעבור מהפכה ברמה דומה למה שאנחנו רואים בעולם הבנקאי, אבל בשונה מהעולם הבנקאי, אצלנו סייבר יכול להיות גם line of business. האיום של סייבר על מערכות שונות יכול להיות גם ההזדמנות של ענף הביטוח, ואנחנו פועלים גם עם רשות החדשנות וגם עם גורמים נוספים כדי להפוך את הסייבר בישראל כהזדמנות עסקית משמעותית
לפתח מוצרים לתחום הזה, לפתח מודלים עסקיים חדשים, ואני חושב שישראל יכולה להיות מרכז משמעותי בתוך העולם הזה של סייבר אינשורנס. נושא השלישי שאני רוצה להתייחס אליו הוא אינשורטק. כאן יש לנו שני מיזמים משמעותיים. אחד, בזכות עידוד הרשות וצעדים שעשינו זה מכבר, הגופים המוסדיים ובעיקר חברות הביטוח הקימו מרכזי אינשורטק, מרכזי פיתוח בתחום האינשורטק ומרכזי השקעה באינשורטק. ההשקעה באינשורטק היום מקבלת עידוד של הרגולטור והקלות שונות, ואנחנו רואים שהצעד הזה באמת מביא לכך שיש נגישות היום ופנייה לעולמות של אינשורטק הרבה יותר ממה שראינו בעבר על ידי חברות הביטוח. אנחנו רוצים ומתכוונים עם יוזמה חדשה לדחוף את העניין הזה הרבה יותר קדימה. אנחנו קוראים ליוזמה הזאת Beta Site Auction Night. מה שאנחנו מתכוונים לעשות בצורה חדשנית וחלוצית, אנחנו מתכוונים למעשה להזמין בתחומים שונים חברות אינשורטק שונות שיבואו ויתכנסו לערב, ששם אנחנו נזמין את הגופים המוסדיים, וממש נעשה אוקשן של בטא סייט. כלומר, החברות התמודדו כדי להיכנס ולייצר בטא סייט, לא בחברת ביטוח אחת, אלא על פני כל הענף. אני חושב שדברים כאלה יכולים להביא לטכנולוגיות, בין היתר מצילות חיים, טכנולוגיות שיקדמו את הענף שלנו ויקפיצו אותו, ואנחנו משתמשים במנדט שלנו כרגולטור, שהוא מנדט מאוד ייחודי בכלל ברגולטורים בעולם, וגם כרגולטור ביטוח בין הרגולטורים השונים בעולם. לנו יש מנדט בחוק לקדם ולפתח חדשנות. אנחנו מתכוונים להשתמש במנדט הזה בכל הכוח כדי להביא את הענף כאן לקפיצה בכל מה שקשור לאינשורטק. אנחנו מצפים לחברות אינשורטק שיבואו ויהיו איתנו בקשר. אנחנו גם בוחנים היום את הנושא של קהילת הפינוביישן. אנחנו חלק מקהילת הפינוביישן, אבל אנחנו רוצים לבחון האם המיזם המשותף הזה מביא אותנו לאן שאנחנו רוצים. אנחנו נעשה החלטות בזמן הקרוב, ואנחנו נחליט שאו שאנחנו עובדים דרך המיזם הזה בעולמות פינטק נוספים, אנחנו גם מפקחים על שירותים פיננסיים מוסדרים, אשראי חוץ בנקאי וכן הלאה. יכול להיות שאת המיזם של פינוביישן נקדיש למיזמים האלה, ואת האינשורטק שאנחנו רוצים שיתקדם הרבה יותר חזק והרבה יותר מהר, ניקח על עצמנו, נקים קהילות, נהיה בקשר עם קהילות, נביא את הקשר בין הגופים המוסדיים וחברות הביטוח לחברות סטארט-אפ וחברות הייטק אחרות בתחום האינשורטק. אנחנו מזמינים אתכם לבוא, ליצור איתנו את הקשר, להיפגש איתנו, לבחון גם חברות גדולות בקשר איתנו כדי לבחון עוד הקמת מרכזי פיתוח, עוד הקמת מאיצים וכך הלאה בתחום הטכנולוגיה שמופנה לביטוח. אנחנו מתכוונים להיות שחקן משמעותי בעולם הזה. תודה רבה לכם, ומסכם את ההרצאה שלי.